17 בינואר 1991. המתח הבינלאומי בסיאו. כוחות הקואליציה צרים על עיראק ועל כווית. ישראל היא מטרה מסומנת. ובלב הסערה ממשיכים העולים להגיע לישראל. עייפים מטלטולי הדרך. חרדים מהעתיד. מסכות הגז מפגישות את העולים מיד עם המציאות במזרח התיכון. הסכנה באוויר. אם תהיה התקפת גזים, המסכות יגנו עליהם. בחוץ ממתינות להם מתנדבות ויצו. חלק מאלפי מתנדבות ויצו המסייעות לעולים חדשים ב-52 מוקדי קליטה של ויצו ברחבי הארץ. מתנדבות ויצו הנחושות בדעתן להמשיך במבצע הקליטה, במלחמה כבשלום. באותו לילה פוגעים הסקאדים הראשונים בישראל. אחד מטילי הסקאד הורס את שכונת מגוריה של אינה גורביץ', אומנית עולה מלנינגרד. I must say exactly that it's more dangerous to be in Russia every day because Saddam is הרבה יותר מסוכן לחיות ברוסיה, אומרת אינה. מלחמה היא זמנית ואחריה חולפת הסכנה. אבל ברוסיה הסכנה מרחפת עליך ועל משפחתך כל הזמן. אף פעם אינך יודע אם תגיע הביתה בשלום. אתה מפחד כל דקה וכל שנייה. Every day and every minute I'm afraid about my children, what will be with them. I know exactly that we live in Israel. אני יודעת שכל שאנחנו רוצים הוא לחיות בישראל. זה אולי קשה ואולי מעט מסוכן, אבל אני לא רוצה ללכת מפה. Maybe it's little danger every day, maybe not, but I don't want to go away. אינה גורביץ' מנגנת בתזמורת הקאמרית בחסות ויצו. סיור ראשון בסופרמרקט מערבי של משפחת ארות מניין ממוסקווה, רק שבוע בארץ. מתנדבת ויצו מלווה ומסבירה. הבן פוער את עיניו לנוכח העושר הרב שעל המדפים. זה נהדר, אין לי מילים. תמורת 5 שקלים בלבד, יכול כל עולה חדש להצטייד במערכת בגדים לעונה שלמה, באחד מ-65 המרכזים של ויצו לבגדי יד שנייה. התשלום הסמלי הוא עניין של עיקרון. אביבה ומיכאל טייגר, אחות ומדריך שחייה, זקוקים לעבודה. מבקשים מהם תעודות ודיפלומות. בלשכה של ויצו לתרגום מסמכים ותעודות, מתרגמים ועוזרים לפונים בכל דרך אפשרית. Now we came to the visa and we find here very good people. Absolutely another type of people compared with Russia. Absolutely another מצב פה אנשים נהדרים, אומר מיכאל. בעלי חשיבה שונה לגמרי מזו שברוסיה. למרות שאין לי כסף, אני מרגיש שישראל היא תקוותי היחידה. I'm shocked really and I feel myself here as my really home. פה אני שמתי עין ירוק כמו העיניים שלי וכתבתי עיניים שלי לעולם לא יעצמו. ככה. זה אני רוצה, הייתי רוצה להגיד לסדאם חוסיין. פה אני שמתי פסל של חופש ודלק של ישראל וכתבתי מהמנון משיר התקווה להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. כוחות הקואליציה כבר נחתו בכווית ובעיראק, ובישראל מוסיפים הסקאדים ליפול, גורמים הרס לאלפי בתים ודירות. העלייה נמשכת.
בין העולים לישראל גם הכס, הכיסא הגדול, הרועה הרוחני של יהודי אתיופיה. במרכז הקליטה, יחד עם עולים אחרים, הוא לומד כיצד להתגונן מהתקפת אבח. המדריך הצבאי עלה לפני 9 שנים, ובקבוצה יושבים הוריו, שהגיעו רק עכשיו, ואחיו הצעיר שמעולם לא פגש. מהכפרים הקטנים של אתיופיה הם הגיעו הישר למלחמה. ולהכניס את הסנטר, קודם כל, לתוך המסכה. מתנדבות ויצו לצידם, מחלקות רדיו טרנזיסטור. לרדיו תפקיד מרכזי במלחמה. באמצעותו משודרות האזעקות והוראות החירום בשפות השונות. סדאם חוסיין ממשיך לאיים על ישראל במתקפה כימית. אומר שישרוף את מחציתה. בישראל חוששים מצעדי ייאוש. בתי החולים מאוישים יום ולילה, מתכוננים לכל אפשרות. הקטנה הזו הביתית, זאת בפעם שנייה במהלך הלילה הזה, בהפרש של משהו כמו שעתיים או שעתיים בדיוק, והתרגולת של 3.5 יכולה לעזור לנו עכשיו ב-5. אזעקה, אחת מרבות. בית האבות של ויצו, ממהרים לחדר האטום. הצוות ומתנדבות ויצו שוהים עם הקשישים 24 שעות ביממה. המערכת הגדולה של ויצו ממשיכה לפעול גם במלחמה. קליטת העלייה היא רק אחת מקשת רחבה ובלתי פוסקת של פעילויות ב-680 מוסדות ושירותים של ויצו המתפרסות על פני כל חיי אדם. אומר הרופא, הגיעו 13 נפגעים, 3 מרסיסים, כמה עם התקפי לב, אחרים בהתקפי חרדה קשים. בהוראת הצבא מושבתים המעונות ומוסדות החינוך בארץ. ליד בתי החולים מפעילה ויצו מעונות מיוחדים, המשרתים את ילדי הרופאים והאחיות במשך 24 שעות ביממה. המעון מצויד במערכות מיגון לשעת חירום. ראש הגה בא לבדוק ולהתרשם. המלחמה קשה על הילדים. בעת ההזעקה הם צריכים לזחול לממת, אוהל מגן מפלסטיק בעל פילטר אוויר מיוחד, או לחבוש מסכות גז מיוחדות. הבובה עוזרת להסביר, אך אינה מונעת את הבכי. ואנחנו נשאר קצת במקלט, ועוד מעט יגידו שנוכל לחזור לגן, נכון? דווקא בלחץ כזה, חשוב עוד יותר להביא שמחה לילדים, העושים לילות במקלטים ובחדרים אטומים. מתנדבות ויצו אוספות צעצועים בכל רחבי הארץ, ובאות לחלק אותם במרכזי קליטה. וזוהי התוצאה. למתנדבת מימין קוראים אול גריקו, רק 8 חודשים בארץ, וכבר מתנדבת של ויצו. חודשים ספורים לאחר שעליתי מרוסיה, החלטתי שאני רוצה לעזור לאנשים, ופניתי לויצו, אומרת אולגה. אבל אמרו לי שקודם עליי לדאוג לבעיותיי ולמשפחתי. כשהיו לי בעיות רפואיות חמורות עם בני, ידידיי בויצו לקחו אותנו לבית החולים. ללא שפה, ובארץ חדשה מאוד קשה להסביר לרופאים את בעייתך, בפרט שאתה גם הורה וחרד מהמצב. לאחר מכן קיבלתי מויצו כמה כתובות של עולים מרוסיה וניסיתי לעזור להם בחבלי הקליטה. כשאדם מרגיש שהוא יכול לתרום מעצמו לטובת הזולת, זה נותן סיפוק עצום.
כרגע אני עובדת ומאוד מרוצה. אמנם יש לנו בעיות, אבל הכל יסתדר, כמו שאומרים בישראל, לאט לאט. מפגש בין תרבויות. ויצו יוזמת ומארגנת מפגשים של קירוב לבבות. להקת מורשה מקריית עקרון מארחת עולים מרוסיה שבאו לגור ביישוב. זוהי רק אחת מהיוזמות הרבות של ויצו לקליטת עלייה. בלהט השירה והריקודים לא נשמעו באולם הידי האזעקות ופגיעות הטילים שנפלו כ-35 קילומטרים צפונה באזור גוש דן. בכל מקום בו נפלו טילים, הונפו מיד דגלים. מרביתם נתפרו במחלקה לתעשיות בית של ויצו. בזמן המלחמה, כשכולם שהו במקלטים ובבתים, פעלה המחלקה ללא הפסקה, על מנת לספק לבתי החולים ציוד למחסני החירום ולחדרי הניתוח. מרבית העובדות הן נשים, הזקוקות להכנסה נוספת ותופרות בבתיהן. חלקן עולות חדשות, העושות במלאכה לצידן של התופרות הוותיקות. אחד הדגלים הונף ליד ביתם הפגוע של זוג העולים הזה, טרם שפונה מבין ההריסות לבית המלון. מתנדבות ויצו לצידם, כמו לצד אלפי מפונים אחרים, שומעות, מייעצות, עוזרות. בבתי המלון הקימה ויצו מוקדי חירום, ובהם מספקים מיד ובחינם את כל הדרוש לאלה שאיבדו את כל רכושם בפגיעת הטילים. קרה לנו אסון נורא, היא אומרת. אמש נפלו הטילים לא רחוק מביתנו. הכל נשרף ונשבר. שמחנו שנותרנו בחיים. הנכד ישן בדירה. פחדנו. רצנו עם המסכות החוצה. לא ידענו מה לעשות. בבוקר אנשים באו לעזור, מויצו, מהעירייה, מהמשטרה, חיילים.
כולם ניסו לעשות כמיטב יכולתם. זו הייתה אותה תחושה כשהפצצות במלחמת העולם השנייה התפוצצו מעל הראש. עכשיו אנחנו במלון בהרצליה, ויש לנו תנאים טובים להשתקם ולהירגע. אני נפגעתי ברגלי, ודפנה מויצו הרצליה לקחה אותי לבית החולים. בזכותה אני מרגישה טוב יותר עכשיו. כולי מלאת תודה. המלחמה מתקרבת לסיומה. עולים קשישים המבוגרים מכדי להשתלב באולפן, לומדים עברית בכיתות מיוחדות במועדוני ויצו. המורה זורה מתנדבת, מסבירה לתלמידים. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי. זהו, הנה הירשל. עכשיו פונה המורה לתלמיד הירשל צוקרמן, חייל ותיק בצבא האדום. אני יהודי, אומר הירשל ביידיש. נולדתי ברוסיה, אבל כל יום חלמתי על ארץ ישראל. מסורת היא בצהל להעניק דרגות ליד קברו של מייסד המדינה דוד בן גוריון. ויצו מארגנת לעולים טיולים להכרת ארצם החדשה, וכך מגיע גם הירשל למסדר. אלה האחים שלי, הוא אומר. מי האיש? שואל האלוף משנה הישראלי. אני אחיך, אני יהודי, אני טנקיסט, עונה הירשל. תגידי לטובה לאיש, גם שמחה גדולה וגם כבוד גדול בשבילנו שהוא הגיע עכשיו לארץ ונמצא איתנו. זה גרויס ספרין, זה דגיקימן, זה גרויס קובת פיינצה, זה זנדו. הירשל משיב, זו ארצי. אני יהודי. זה קבר של בן גוריון ואשתו פולה. ליד קבר דוד בן גוריון לומדים העולים מקרוב על ההיסטוריה הישראלית. על בן גוריון, האב המייסד, שמעו אפילו ברוסיה הרחוקה. וגם תושה, שר הביטחון, כך משה ארנס, עכשיו. �28 בפברואר. יום סיום המלחמה הוא גם חג הפורים. בבאר שבע, כמו גם במקומות אחרים ברחבי הארץ, מכנסת ויצו עשרות עולים לחגיגה משותפת. תחפושות לחגם הראשון של הילדים בישראל מספקות כמובן מתנדבות של ויצו. במהלך חגיגת החג מודיע דובר צהל ברדיו שהסתיים מצב החירום הביטחוני. תמה המלחמה. אולם המאבק של ויצו לקליטת מאות אלפי העולים נמשך. בשלום, כבה מלחמה. עולה חדשה מסכמת. אני מעריצה את ויצו. אני מעריצה את האנשים על הדרך בה קיבלו אותנו. אני אסירת תודה למדינה. לא עשינו דבר למען המדינה. הכל עשינו ברוסיה, אבל פה נתנו לנו הכל. And here we did nothing for the country and they gave us everything.